רבה עולקות לירו שיבת לקוות כותב בספרו משנת הארון. הבחינה העיקרית של כל יהודי בראש שנה, הבדיקה שהשם בודק את היהודי, זה רק בנושא אחד. כך אומר רבה עולקות ליר. השם לא בודק את השבת, לא בודק את התפילין, הוא לא בודק את הציצית, לא את הפסח ולא את הסוכות. אומר רבה רון קוטלר, ומכיוון שמידת הביטחון היא יסוד והתחלה לכל התורה והמצוות, והיא תכלית הכל, אם כן, מידת הביטחון היא עיקר הבחינה של ראש השנה. בראש השנה השם בודק דבר אחד. כמה היה לך ביטחון בקדוש ברוך הוא במשך השנה? כמה היית בטוח במשברים ובגלים שעברו עליך שזה מהשם לטובתך? כמה היית רגוע ושלף שהסוחר היה לך את השכירות של הדירה ב-1,800 שקל בפעם אחת. נשארת שלף ורגוע ושמח ונינוח. וכמה נשארת שלף ורגוע ובטוח כשפיטרו את אשתך בלי פיצויים, שלחו אותה לבית ולא התקוטטת. וכמה נשארת שלף ורגוע ונינוח שהשותף לא רצה להמשיך את העסקה איתך, רצה להיפרד באמצע, לקחת החלק שלו. אומר רב אהרון קוטלר, ואחר שמידת הביטחון היא יסוד והתחלה לכל התורה והמצוות, והיא תכלית הכל. אם כן, מידת הביטחון היא עיקר הבחינה בראש השנה. זה עיקר הבחינה. בוחן לבבות גו גו גולה עמוקות מאל כמוך אדיר ונאור בו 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 רדוק וחלד מאל זמר נופלים עוזר דלים מאל רחום וחנון בו אותו. אומר הרב, בעיקר הבחינה של ראש שנה, השם ידבר, בדוק אותנו בראש שנה, כמה בטחת בי. אם תקום המלחמה, לא יראה לי בי, בזאת אני בוטח. זה מה שיבדקו את האדם. לא יבדקו אותו, לא איך הוא שמר שבת, לא איך הוא ניח תפילין. לא יבדקו אותו כמה תורה הוא למד. לא יבדקו אותו. לא יבדקו אותו איזה מזוזה הוא שם בפתח של הבית. מה יבדקו אותו? בשעת הצרות, בשעת המשברים, בשעת הקשיים, בשעת האכזבות. היה לבך סמוך ובטוח שהשם עושה לטובתך או לא? מהות הביטחון. וממשיך הרב ואומר, וזהו המלכויות, הוא עניין הביטחון השלם, אמרו לפניי מלכויות. ראש השנה צריך להגיד מלכויות, תמליכוני עליכם. הנובע מקביעתו בנפשו עניין השגחה פרטית בתכלית ההרגש וההכרה. ברגש שלך אתה מרגיש שזה הכל השגחה פרטית של השם. לא קיבלו את הבת שלך לגן, אין לגן. יום חמישי אין ענן ללכת. מה עשית? קצבת, כעסת, רבת, התקוטטת, קיללת, גידפת, האשמת. הרגשת איזו השגחה פרטית. השם יתברך לא רוצה שתלך עדיין לגן. ונכללת בזה הידיעה הברורה שרצון הבורא להטיב עמנו. השם רוצה לעשות לי טוב. זה הבחינה של ראש שנה. השם רוצה לעשות לי טוב. וכל עצם הבריאה ותכליתה הוא עולם חסד ייבנה.
ואהבה מיוחדת לישראל, וכל ההנהגה עמנו היא חסד גמור. כל ההנהגה איתנו זה חסד גמור. כל מה שלך זה חסד גמור. הוא לא רוצה לתקן את הדוד שמש, זה חסד גמור. חסד גמור. לא רוצים אותך שעות נוספות בעבודה, זה חסד גמור. זה חסד אני עושה איתך. קופת חולים לא רוצה לממן את התרופות, זה חסד גמור. אני לא רוצה שתיקח אותם. זה חסד גמור אני עושה איתך. זה הבחינה של ראש השנה, אומר הרב ברל כותל. אומר הרב, עניין הביטחון הוא המלכויות הנובע מקביעות נפשו, השגחה פרטית בתכלית ההרגש. הרגש שלך מרגיש את זה, או שרק השכל שלך אומר את זה? אתה מרגיש השגחה פרטית של השם עליי, או שאתה לא מרגיש השגחה פרטית של השם? בן שלך התקשר אליך, אבא, לא טוב לי בישיבה החדשה, פנימיה לטובה, יש לי זילות בתקרות, לא רוצה להיות פה, לא רוצה זה. אתה אומר, מה זה, עבדו עליי ככה? סיפרו לי שלהם פנימיה, סיפרו להם זה, סיפרו לי... אתה מביא זה, ברגע שלך אתה מביא זה השגחה פרטית של השם. ואתה לא מביא זה השגחה פרטית של השם. על הנוכל הרשע הזה, מה רימה אותי, מה אמר לי, ישר פה בסלון, הבטיח לנו הבטחות. זה הבחינה של ראש השנה, הכל זה השגחה פרטית. ולא השגחה, והכל זה חסד השם. נכללת בזה הידיעה שרצון הבורא להטיב עמנו, וכל עצם הבריאה ותכליתה הוא חסד יבנה. כל זה חסד אני עושה לך. כי לעולם חסדו. כי הרבית טובות עליי, טובות עליי, כי הגדלת חסדך עליי, עליי, מה השם לרח ו... אך לך שמיים אף איי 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 ואנחנו עמך עמך ואנחנו חפצים בעלה ברח לה, יש את הילד אוטיסט בבית, ברח לה בעלה, מה לא יכול לחיות עם הילד הזה? או שתשימי אותו במוסד, או שאני עוזב את הבית. עזב את הבית. מבינה זה חסד השם איתך, כי מחר את היית חולה, הוא היה זורק אותך באיזה מוסד. מי שנותן שלט חולה איתו שישה חולה. מבינה זה חסד שהשם עשה לך. וזה איך זה קורה לי. למה זה קורה לי דבר כזה? למה ככה השם מכיר אותי? מה עשיתי? זה הבחינה של ראש השנה, אומר הרב ברל כותל. ואומר הרב, ואחרי שיסוד השפעת הטובה בעולם הוא רק על ידי הביטחון. מהשם קבע שמי שירצה טובה חייב ביטחון. למה? החסד איפה מסתובב? אצל הביטחון. הבוטח באדוני, והשם ברא את העולם לחסד. אז איך תקבל את ההשפעה מהשם? השם קבע רק על ידי ביטחון תקבל השפעה. זה הדרך שהשם קבע בעולם, ככה. כמו שאדם רוצה עזרה בסחירות, אז הוא מרגיש תפסים מסוימים, הוא צריך למנות כל מיני הצהרות, בלי זה הוא לא יקבל. אתה רוצה ממני השפעה, אומר השם, אני רוצה ביטחון. אז יש הרבה אנשים אין להם ביטחון, קבלים השפעה. הוא אומר, כי השם הוא רחום, אבל הם ישלמו על כל השפעה שהם קיבלו, ישלמו ביסורים. קיבלת השפעה בלי ביטחון, אתה הטרחת את קונך שלא לצורך. אומר רב ארון קוטלר, כל השפעה שיהודי בקבל, פתחת עסק, אבל רבת, התקוטטת, קיללת, פתחת את העסק בסוף, על העסק הזה אתה תשלם. קנית דירה, והתעצבנת, והתפדת, ורבת עם הקונה, ורבת עם המוכר. לא הלכת עם הביטחון.
על החסד הזה שקיבלת אתה צריך לשלם עליו. אומר הרב אהרן קוטלר, ואחרי שיסוד השפעת הטובה בעולם הוא רק על ידי הביטחון שהוטבע בבריאה שכך יהיה סדר ההשפעה והוא מקור הברכה, כדכתיב טוב השם לקרוביו לנפש תדרשנו. ומי שיש לו ביטחון מקבל לפי הסדר שהוא כבר. מי שיש לו ביטחון שאשתו לא שומעת בקולו ורוצה את הילדים לחתי דתי, זה השם רוצה, לא רב איתה. מה נעשה ככה השם רוצה? לא עושה מריבות, לא עושה מלחמות, בוטח בשם, בטוח שהכל מהשם לטובתו. אמרתי את שלי, ניסיתי לשכנע, לא עושה מריבות. השם, מה אני אעשה? אתה מנהל את העולם, אני מנהל את העולם, מה אני? אנוכי עפר ואפר, מה אני? אומר רב אהרן קוטלר, ומי שיש לו ביטחון מקבל לפי הסדר שהוא כבר, ועליו נאמר ברוך הגבר אשר יפתח בשם. אבל מי שאין לו ביטחון וחסרה לו הכרה שהכל מידו של הקדוש ברוך הוא, לא מביא זה הכל השם, הוא לא מביא זה הכל השם, הוא לא מביא שהקבלן מאחר לו את הכניסה לדירה זה השם, הוא לא מבין שהאינסטלטור תיקן ועוד פעם מתקלקל והוא רוצה עוד כסף, זה השם. הוא לא מבין, זה אומר, הגנב האינסטלטור הזה, איזה נוכל, איזה גנב, איזה רמאי או איזה. הוא לא מבין שהכל זה הנהגה של השם. הרי זה עיכוב גדול בהשפעה, אומר רב אהרן קוטלר. ובאופן זה יזדקק האדם לחסד מיוחד ויגדל הקושי בעשייתה. אתה צריך להטריח את השם לתת לך חוץ מהשבילים שהוא חקק בעולם. השם חקק ששפע מקבלים רק דרך הביטחון. ברוך הגבר אשר יפתח בשם. מי שלא בוטח בשם, ברוך הגבר אשר יפתח באדם. ברור. הוא לא יכול לקבל השפעה. על איך אני משפיע בכל זאת, אומר רב אהרן קוטלר. הרי די יש תביעה גדולה שזה שגורם לשינוי סדר הטבעי שהתביע בורא ונענש עבור זה. וזה שכתוב בגמרא, התרחת את קונך, יאסף שלא בזמנו. מה אומרת על רבי יוסי מן יוקרת, שהיה לו בן הביא פועלים יום אחד, ולא היה להם אוכל, והיה להם ארוחת צהריים, היו רעבים הפועלים. והייתה שם עץ תאנה, לא היה לה פירות עדיין. אז הוא אמר, תאנה, תאנה, הוציאו פירותך ויאכלו פועלי אבא. אני מבקש מהתאנה שתוציא פירות, שהפועלים יהיה מה לאכול. התאנה הוציאה פירות. שמע לו העץ. הפועלים אכלו נהנו. אמר לו, אבא שלו, אתה צריך למות היום. התרחת את קונך. התרחת את קונך, אומרת הגמרא. לא משנה, אבל למה שהיה בסוף, מה אמרו לו, התרחת את קונך. להוציא תאנה שלא בזמנה, יאסף שלא בזמנו. אז אומר רב אהרן קוטלר, הרי זו תביעה גדולה על מי שגורם לשינוי סדר הטבעי. כן, גם פה אדם שמקבל בלי ביטחון מהשם, הוא קיבל אישה, בן 36 קיבל זיווג, אבל היה לו טענות על המשתחניות, היה לו טענות על ההורים שלו, והיה לו טענות על המשודכת הקודמת שעזבה אותו שבוע לפני חתונה. הוא קיבל אישה, אבל בלי ביטחון הוא קיבל אישה. כל החיים שלו ישלם על האישה הזאת, בצרות, בבעיות, בסורים. ככה הוא כבר בחוק הבריאה, אומר רב אהרן קוטלר. מה שקיבלת בלי ביטחון, אתה צריך לשלם על זה. השכם עליך נתן לך בלי ביטחון. אבל החוק שהוא... מה זה הביטחון? אני בטוח הכל מהשם לטובתי. נוחת ליבו ושלוות נפשו מן הדאגות ומן הצרות, ביודעו שהקדוש ברוך הוא מנהיגו בעולמו לטובתו. אני בטוח זה לטובתי. בטוח זה בשבילי. כי כל הבחינה של ראש השנה זה הביטחון. טוב להודות להשם. שהבן שלך לא מרוצה בישיבה. טוב להודות. אשתך לא מרוצה בעבודה.
ולזמר, ולזמר לשמחה עליון. אשתך לא מרוצה ממך גם. טוב לשם, טוב להודות שם, טוב להודות. או לזמר, או לזמר לשים. קלקל המסגן, המתקן לא רוצה לתקן בחום הזה. טוב להודות או להגיד חסדך, או להגיד חסדך ואמונתך. היי טוב להודות שם. לה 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 לה. היי לה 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 לה. היי טוב. אבא בעלי לא עוזר לי, הוא לא מתייחס אליי, אני כל יום לבד עם הילדים, קשה לי, צריך שתעזרו לי, צריך שתבואו, תיקחו אותי לקניות. מה? טוב להודות לשם. איזה טוב שהשם נתן לי כזה חתן, איזה... זה הבחינה של ראש השנה. שום דבר לא יבחנו אותך בראש השנה. לא יבחנו אותך כמה כי ישמרה שבת שעברת בשבת, ולא מה עשית במצוות ובצדקות, רק הביטחון אני אבחן אותך. אומר הברון קוטלר, רק על הביטחון אני אבחן אותך בראש השנה. וכל מה שקיבלת במשך השנה בלי ביטחון, אתה צריך לשלם לי על זה מזומנים, אומר השם. אתה צריך לשלם לי על זה. קיבלת אוטו בלי ביטחון, התקוטטת עם העבודה, הגיע לי אוטו, למה קחתי את האוטו? עלי את האוטו תמיד, מה אתם לוקחים את האוטו? לא אפר, זה הרע תנאים, אני אלך למשרד העבודה, אני אלך להסתדרות, איך זה? השאירו לך את האוטו בסוף. אתה תשלם עליו עכשיו. איך תשלם עליו? פתאום איך הכאבים בברך, מניסקוס, פתאום איך... אתה תשלם למה קיבלת אותו בלי ביטחון, אומר השם. כל מה שקיבל האדם בלי ביטחון, אומר הברון קוטלר, הוא שינה מהדרך האלוקית, הוא הטריח את קונו. וכי יש טרחה כלפי שמיה, השם משהו מתעייף, הכרחת אותי לתת לך משהו לא כדרך הטבע. אני קבעתי בטבע רק ביטחון מביא חסד. רק ביטחון. ברוך הגבר טלללם אשר יבטח בשם טלללם השם יבטחו. ברוך הגבר טלללם טלללם ויש. ככה אומר ונמסי זה, אומר הברון קוטלר, מי שחסר לו מידת הביטחון, חסר לו דרך ההשפעה שנקבע בטבע הבריאה. אם כן, כל מה שמשיג באורח טבעי, הוא עבורו למעלה מן הטבע. ולא זו בלבד שהוא צריך להשתמש בחסד למעלה ראש להשגת אחיותיו, והרי זה גורם שאין מגיע לו שום דבר עבור מעשיו. ויש עליו תביעה שמטריח כלפי מעלה, להשפיע חוץ מן הסדר. ואף כי גם מצב זה הקדוש ברוך הוא משפיע ברחמיו. שאם כי מרוחק הוא ממנו על ידי דעותיו הכוסבות, מכל מקום השוכן איתם ותוך תרומותם, אבל כמה גדולה תהיה התביעה שגרם לזה הקושי, שהוא נגד רצו לעניון המכוון בבריאה. איזה תביעה אלא בן אדם, קיבלת משהו בלי ביטחון. הרב, אם לא הופכים שם שולחנות, לא עוזר כלום. בסדר, אתה תקבל מה שאתה רוצה משרד השיכון, איזה דירה של עמידה אתה תקבל. אבל אתה תשלם עליה כל החיים שלך בצרות, בעיות, באסונות.
קיבלת אותה בלי ביטחון, אומר השם. לא בטחת בי. לא בטחת בשם. ולכן אומר בייזק שיר, ראשיבת חברון, וחובתנו בעת אמירת המלכויות להתאמץ בקבלת המלכות שמיים, ושנקנה לעצמנו מנוחת הנפש בכל ענייננו. איך יודעים שיש לך מלכות שמיים? מנוחת הנפש, רגוע. הוא לא העלה את הזכירות, השם יעלה את הפרנסה. הוא העלה את הזכירות, השם יעלה את הפרנסה. ככה זה עובד אצל השם. אבל לא רוצים להחזיר את הילד לישיבה, מה נעשה? אז השם ימצא לישיבה אחרת. מנוחת הנפש בכל ענייננו, למה? כגמול על אמו, ראית איך תינוק מתעל אמא שלו בפארק, איך הוא רגוע, איך הוא... האמא דואגת איפה הבקבוק, איפה התיק, איפה העגלה, איפה המוצץ, איפה... ככה כבר נסתכל. שהאמא תדאג, למה אני אדאג, אומר התינוק? נפשי כגמול על אמו, כגמול עלי נפשי. אומר הברון קוטלר, מלך. מה זה מלך? אתה מנהל פה הכל לטובתי. אני רוצה ממך רק רגיעות, אני רוצה ממך. על מנוחתי מקדישו את שמך. הכל זה מנוחת הנפש. איך בית המקדש נקרא? לא באתם אל המנוחה. אל המנוחה ולנחלה. יש לך מנוחת הנפש? מה? תראה מה זה, הבת שלך בא, אבא ככה עשו לי, אבא ככה עשו לי. מה ככה, ככה פגעו בך, כן? איך השם אוהב אותך? איך השם דואג לך? נוחת הנפש בכל ענייננו. אומר רבי איזק שיר, ראש ישיבת חברון, זה הבחינה בראש השנה. כמה אתה נינוח. כמה אתה שלב בקשיים, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים, אני עומד, אני עומד, לי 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 לי, גם מאחורי הדברים אני עומד, אני עומד, אני עומד, ואפילו בהסתרה שבתוך בוודאי גם שם נמצא השם יתברך, ואפילו בהסתרה טללם טם טם, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך, לי לי לי, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, לי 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 לי, גם מאחורי, בא אליי בחור ישיבה מרכסים, אומר לי, הרב, אנחנו 700 בחורים בישיבה, תפסו אותי שאני יוצאתי רישיון, הרב, מה יהיה עכשיו, יעיפו אותי, מה אני, לשידוכים, לקלקל, על זה יבחנו אותך בראש השנה, אם נשארת שלב. לא יבחנו, רק על זה יבחנו אותך בראש השנה. שלם, כן, הוצאתי ראשון, חטאתי, עוויתי, פשעתי, מה נעשה? הנה, אני לפניך ככלי מלא בושה וכלי מה ראשי, ומה שאתה רוצה תעשה. מה, אתה רוצה להעיף אותי? איך אתה רוצה? מה שאתה רוצה? מה שאתה מחליל, מה שאתה מחליל. כמה מנוחת הנפש מן הבעיות ומן הדאגות, ביודעו שהקדוש ברוך הוא מנהיגו בעולמו לטובתו. הוא יודע, הקדוש ברוך הוא נוהג פה. הקדוש ברוך הוא עושה סיבוב חד, אתה קצת פחד, הוא אחלה נהג, מה אתה דואג? אם אתה נוסע עם הקדוש ברוך הוא באוטו, הוא עושה אחרי איזה סיבוב ככה חד, אתה מפחד? אם רבי שמעון בר יוחאי הנהג, אתה מפחד? גם אם נעוף לתהום, הוא יעשה לנו איזה מצניח ככה באיזה נס.
לא היית אחרי שרבי שמעון יזיק לי מישהו, אין דבר כזה. קדוש ברוך הוא נוהג פה, תהיה שלב, תהיה מוזיקה, תשמע, באוטו, תרקוד, הכל יהיה בסדר. הבאת אותנו עד רק שירים וניגונים, הבאת אותנו עד רק שירים וניגונים, בלי חרדו פחדים, רק שירים וניגונים. את האחים רק שירים וניגונים, הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, למך עזדו דוד מלך חי וקיים, חי וקיים, הבאת אותנו עד לכאן, רק שירים. הרב גילו לי דלק את קום המוח ויראלית, מה חשוב שעשה אם יבחן אותך? הכל הישועה שלך תלויה בשלוות הנפש שלך, בשובה ונחת יבשעון, בהשקט ובבטחה יהיה גבורתכם. אם אתה תישאר בנחת, אתה תיבשע. אתה תראה, אני סומך עליך השם, אתה הנהג פה. מה שצריך להיות הילד הזה, אני סומך עליך השם. אם אתה תישאר בנחת, אתה יצלת את הילד שלך. אם אתה לא תישאר בנחת, אולי השם בזו שמרחם עליו יציל אותו. אבל אתה תשלם על ההצלה הזאת. אתה תשלם על זה פיצויים לקדוש ברוך הוא. למה לא נשארת בביטחון? זה מה שאומר רב אהרון קוטלר. עוד הרב הרופא אמר שמחוק לי החדר השמאלי בלב, שם 90% מחיקה, הוא לא יודע מה לעשות, זה דובר על השתלת לב, מה? עכשיו השם רוצה אותך אישור רק אם תשאר בנחת. תשאר מחוייך, תצחק. מה אתה אומר? מה, החדר לא עובד? כן, כמה חדרים יש שם, תגיד לו. יש מרפסת גם? כמה אתה נשאר בנחת עכשיו, אחרי מה שהרופא יבחן אותך? כמה אתה נשאר בנחת, שם הישועה שלך נמצא. שאבתי מים בססון ממעייני הישועה. הוא אומר, המגיד, נבנו מעיין, לא צריך להביא כלים כדי לדלות ממנו. אתה מתכופף קצת, מרים את המים. זה לא באר, צריך להוריד חבלים, דליים, באר עמוקה. מעיין, אתה מתכופף, הנה יש לך מים. הישועה זה דבר זמין, רק תשאר לי בנחת, אומר השם. אני רוצה ממך רק נחת, כי בוא ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. אני בחסדך בטחתי, לבי יגל בישועתך. ברור, אני אשמח בישועה שלך, ברור. אבל מה זה? אני בחסדך בטחתי, בוא ישמח ליבנו. נשאר לך שמחה בלב, למרות שהרופא יבחן מה שיבחן, ולמרות ש... מה שאמר רמה וזה, הכל ניסה, בוא לא שאני ניסה, אתה הנהג פה השם. אני לא נבעל מפה. לא תערצו מפניהם. תיזהר, אל תיכנס לפחד. אומר רבי זקשר, בעת אמירת המלכויות יש לנו להתאמץ בקבלת המלכות שמיים, שנקנה לעצמנו מנוחת הנפש. בכל ענייננו, בכל דבר, בבריאות, בכלכלה, בפרנסה, בשלום בית, במשרה, בכבוד, בביזיונות, מה שאתה רוצה תגיד, מה שאתה רוצה תבזה. יש פה נהג, אני סומך עליו. יש פה נהג. איך אמרה לי אישה אחת, הרב, בעלי כל פעם נוסע לצפון, יושן אצל ההורים שלו יומיים, רק אחר כך בא לבית. ההורים שלו גרים בצפון, אני לא רוצה שילך יותר להורים שלו. אני לא מוכנה. אם לא, אני רוצה גט. מה זה יושן יומיים שלושה בצפון, אחר כך הוא חוזר. בנוחת הנפש, הכי טוב לך ככה. קצת שקט מבעלך, שילך, מה את רוצה? אין מי, תכין לי חביתה, תכיני לי בצעי, תכיני לי... מנוחת הנפש בכל ענייננו! שם זה מה שאתה רוצה, זה מה שיהיה. מה שהשם רוצה,
אני מרוצה לילה אלה מה שהשם רוצה אני מרוצה לילה אלה מה שהשם אני מרוצה מה זה אני מרוצה רבנו זק וכל אשום יאוז, אשום יאוז, אשום יאוז בא היי רבנו זק וכל גדול אשום יאוז היי מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה היי מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה אומר ראשיבת חברות וזה המסירות נפש והיותר נאמנות לשם זה מראה שאתה נאמן לשם ומצאת את לבבו לך אדוני הגדולה והגבורה התפארת והנצח והעוד ככל בשמיים בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנס אלכון לראש תדדם בוממו אומר זה הנאמנות היותר גדולה לשם זה הנאמנות האמיתית לשם שאדם תמיד נשאר שלב, נינוח בנו שולם אני סומך עליך אתה מנהל פה הכל ואתה דואג לי, תמיד אתה תדאג לי קראנו שבת בנים אתם לשם איי בנים כל ישראל ביני מלאכים הם פוסקת הגמרא, כל ישראל ביני מלאכים יכולים לקום עד 3 שעות בבוקר כדרך ביני מלאכים לקום איתו אנחנו בנים, בנים אנחנו אני לא אדאג לך אומר השם כל מה שאני מסובב בעולם זה בשבילך ואומר רב אייזק שר וזה המסירות נפש היותר נאמנה לשם שאנו מאמינים באמונה שלמה שכל ההשתדלות שלנו באיזה עניין שיהיה אינה פועלת מאומה אבל אמרתי לעובד, אמרתי לו מה אתה כועס? מה שאמרת לו זה לא עזר כלום ההשתדלות גורנישט ההשתדלות אינה מועלת היא לא עוזרת לך בכלום ההשתדלות שקר, הגזירה אמת צריך השתדלות אבל זה שקר, שקר אסוף לתשוח שקר, ככה כותב הרמח"ל, ההשתדלות היא שקר, כך כותב חזון איש, השתדלות היא שקר, צריך לעשות אותה, אבל זה שקר, אז שאדם נשאר במנוחת הנפש, אבל דיברתי איתו, והוא הבטיח לי, ההבטחה שלו זה שקר, אל תפתחו בנדיבים, זה שקר, כי זה לא הוא מחליט אם הוא יקיים את ההבטחה או לא, הקדוש ברוך הוא מחליט, כשאומרים אל תפתחו בנדיבים זה לא רק על בעלי ממון, על פלוני שקבע איתך ב5 והוא לא במזה אל תפתח בזה מסכן הוא לא תלוי בידיים שלו הכל בידי השם אין עוד מלבדו מלוא הקדוש ברוך הוא ואני עבדו אין עוד מלבדו היי מלוא כל הארץ כמו זו הקדוש ברוך הוא שאנו מאמינים באמונה שלמה שכל ההשתדלות שאנו באיזה שעניין שהיא אינה פועלת מאומה אלא כל ההישגים וכל הכוחות וכל היכולות אינם אלא מאיתו יתברך אז אתה נשאר שקט ושתלב, ואתה מאמין, פה השם לא רצה את כוח. פה כן השם רצה את הכוח שלו. כל השם בכוח, כל השם בהדר, כל השם שעובר הרזים. הכל זה כל השם. הכל זה קולות של השם.
אז זה האמונה שהשם בוחן את האדם בראש שנה, שאומר מלכויות. תראה לך, אומר מלכויות ואומר, היית מה זה, לא נתנו לי השם את פעל מוסף? איזה מנובלים פה. איזה מסכן, איזה מלכויות, איזה מסכן. ראית מה זה? העלו עליי במפתיר, יודעים הסקרה שלי השמת. איזה מלכויות יש לך, איזה מלכות. איזה מלכות, דון עולם אשר מת, הרבה תרם כל יציר נים, עליה התנסה בחפזו כל, אזי מלך שמו נקרא, לי לי לי, אחרי ככלות. לבדו לא נורא, והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה, והוא אחד, ושני להמשילו, אבירה בלי ראשית, בלי תמיד, ולא עוד, והמשרה בלי ערך, בלי דמיון, בלי שינות, היות מורה, בלי חבור, בלי פירות, לי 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 גדול כוח, ארו גבורה, והוא אלים וצוחב לי ביום זרה, והוא ניסי מנת כוסי, לי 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 ביום אקרא, לי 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 והוא מרפא, אי ואו עזרה ואף כדרוכי בעת אישן, אי ואם רוכי גבי ידי אדון לילי במקדשות הגן אבי משיכנו למרא ואז נשיר בבית קודשי מנמד שמנו רב. וכשיודע שכל כוחותיו ונמל המת השם יתברך אין מקום לדאגה באיזה עניין שהוא. הרב דוב קוק שיחיה מדבר מסביר בספר שלו על האמונה, הוא אומר, למה ראש השנה זה הבחינה על האמונה? ראש השנה כתוב, קומי אורי כי באורך. שם אורי וישעי. זה האור שלי. מה זה אור? עושים עבירה, נהיה חושך. זה כמו שדם זרק אבן על המנורה, נהיה חושך, לא רואים כלום. מתקנים את המנורה, נהיה אור, רואים הכל. ושאדם יש לו אמונה, יש לו אור. ויברא אלוקים את האור. כשהוא רואה את הכל זה השם, נהיה לו אור, הכל זה השם. אין עוונות, זהו. לכן השטן נבהל, הוא אומר, הם מאמינים בשם יבוא הגאולה. זה לא סתם שהוא חושב שעובדים עליו. כלומר, הוא אומרת, שטן בהול, נבהל מהתקיעות. הוא יודע, זה לא שופרו של משיח, אבל הוא אומר, הם מאמינים, הם רואים, הכל זה השם. זהו, בא הגאולה, בא הגאולה. הוא פחד. זה מה שצריך רק לראות שהכל זה השם, תדליק את האור. כתוב שהשם ברא את האור ביום הראשון, והערב והבוקר יום אחד. הגמרא אומרת, למה לא כתוב יום ראשון? שבאותו יום היה השם אחד ושמו אחד. פעם, יום אחד בעולם היה שאף אחד לא מרד בשם. זה ביום שהשם ברא את האור. ביום שני כבר המלאכים התחילו לעשות שרירים, התחילו... זה שר של מים, לא מרנתים לו להיפלג, השם בעד בו. כבר התחילו לעשות קונצים לשם. מהיום השני והאלך. ביום הראשון זה היום היחידי שהשם היה אחד ושמו אחד. בבריאה הזאת. למה נברא בו האור? ואז גנז השם את האור הזה, למי? לצדיקים. צדיק באמונתו יחיה, נדלק לו האור. הוא רואה כל השם, הוא לא רואה את הרופא. הוא לא רואה את ה-MRI. הוא רואה את השם, נגמר. הוא נשאר שלם, הוא נשאר רגוע.
שמטבח מה שאתה עושה, אתה עושה לטובתי, מה זה? ברור לי, מה זה? נדלק האור, אין עוונות. לא מזכירים עוונות בראשן, אין כלום, זהו. באה גאולה. השטן מתחיל לבעל, באה גאולה, וואי וואי, מאמינים בשם, באה גאולה, באה גאולה. באה גאולה. שם אלוהי ישראל מלך. ומלכותו בכל משלה, הכל אני מנהל פה, הכל אני מנהל. אומר השם, מה אתה חושב שאתה מנהל פה איזה משהו, או שאתה מחליט פה איזה משהו? יש פה מישהו שמחליט פה איזה משהו. אז אומר, ומגמלה אין לו מקום לדאגה, ולכן עיקר המלכויות, להראות מנוחת נפשנו. איזה מנוחה? לא דואג שהילדה בת 30 לא מתחתנת, לא דואג, הוא אמר לו שיש לו אפילפסיה, בן שלא דואג מזה, מי שנתן לו את האפילפסיה מדאג לו. לא דואג מסכנים ההורים שלו, מי ידאג להם, מי יטפל בהם, נמצאים רחוק. לא דואג השם, מדבר שם, אתה דואג להכל אתה. מנוחת הנפש. בטוח שאתה דואג לעולם שלך, אתה יותר רחמן ממני. אשר אל היהודי, אחד שבוע שעבר הייתי בדרך לשיעור בערד. הוא אומר לי, הרב, אשתי ברחה 7 חודשים מהבית, חזרה חילוניה. 7 חודשים לא הייתה בבית, חרדית. חזרה לי עם ג'ינסים, גופיות. טוב, תהי בריאה, יאללה, בואי נתן לך גט. לא, אני רוצה את הילדים, היא אומרת לי. קרא לי את הילדים בצו בית משפט. אני לא יכול להכין את זה, אומר לי. אני לא יכול לקבל את זה. הבית משפט אומר לי, איך לרווחה, תביא אישור מהרווחה שהיא לא מתאימה. עם רווחה אין עם מי לדבר, הוא אומר לי. תשמע את הילדים שלי בוכים. אמרתי לו, הכי טוב להם שהם יפקו. אומר לי, מה אתה מדבר? הרב צריכים בטלפון, רוצים את אבא. הכי טוב להם שהם יפקו. אתה לא... אתה יותר רחמן מאלוהים? אם השם החליט שהם צריכים להיות רחוקים, אבא זה הכי טוב להם. נוחת הנפש. זה הבחינה שלך בראש השנה. לא כמה למדת הגמרא ותוספות ורשי ורשב"א. כמה גלים עברו עליך והאמנת זה השם לטובתי. זה הבחינה של ראש השנה. מלכותו בכל משלה. השם עשה את זה. והכל לטובתי. איך בית משפט, תגיד תציר, תגיש עורך דין, בנחת אבל, בלי מריבות, בלי אני לא אתאבד, אני לא יכול הרב, זה גדול עליי. זה לא גדול עליך, זהו, זה רצון השם. אומר רבי איזה קשר, אומר רב אהרן קוטלר, זה הבחינה היחידה בראש השנה, לא בוחנים אותך על כלום. לא על שבת, לא על תפילין, לא על ציצית, רק על זה בוחנים אותך. כמה שלוות נפש הייתה לך בבעיות. ברוך אדוני לעולם.